היום נלמד לעשות כפל, כף פי למד. זה יותר קצר מבאנגלית. לדעתנו, הדרך הטובה ביותר ללמוד משהו היא לעשות כמה דוגמאות, ולאחר מכן לדבר על הדוגמאות, על מנת שנבין מה הן מלמדות אותנו. הדוגמה הראשונה היא 2 כפול 3. אתם בוודאי יודעים כמה זה 2 ועוד 3. 2 ועוד 3 זה 5. מי שלא זוכר יכול לחשוב על השאלה. לו היה לנו נאמר 2 דובדבנים אדומים, והיינו מוספים להם 3 ענבים. כמה פירות בסך הכל היו לנו? זה קל. 1, 2, 3, 4, 5. על ציר המספרים זה היה נראה כך. אתם בטח לא באמת צריכים לחזור על החומר. אבל זה לא מזיק לחזור על עקרונות שלמדנו. אם זה 0, וזה 1, 2, 3, 4, 5, על ציר המספרים זה היה נראה כך. מתחילים במקום השני, מימין ל-0. מספרים חיוביים נמצאים באופן כללי מימין ל-0. ומוסיפים לזה 3. נזיז 3 מקומות ימינה. אם כן, נזוז 3 מקומות ימינה. ולאן הגענו? 1, 2, 3, הגענו ל-5. איך שלא יהיה, 2 ועוד 3 שווה 5. אבל כמה זה 2 כפול 3? דרך אחת די פשוטה לחשוב על כפל היא כחיבור שעושים כמה פעמים ברצף. אם כן, המשמעות של זה היא, וזה קצת מבלבל, היא לא חיבור של 2 ועוד 3, אלא חיבור, למעשה ישנן שתי דרכים לחשוב על זה. חיבור של 2 לעצמו 3 פעמים, למה הכוונה? הכוונה היא שעושים 2 ועוד 2 ועוד 2. נענה למה 3? כמה 2 יש לנו פה? בואו נראה. הנה 2 1, 2 שני, יש פה 3 2. אנחנו סופרים את המספרים באותו אופן שבו ספרנו ענבים קודם. היה לנו 1, 2, 3 ענבים. אבל יש לנו 1, 2, 3, 2. אם כן, ה-3 פה אומר לנו כמה פעמים מחברים 2. אז כמה זה 2 כפול 3? ובכן, חיברנו 2 לעצמו 3 פעמים. 2 ועוד 2 זה 4. 4 ועוד 2 שווה ל-6. זאת דרך אחת לחשוב על כפל. דרך נוספת לחשוב על כפל היא, במקום שנחבר 2 לעצמו 3 פעמים, אפשר לחבר 3 לעצמו פעמיים. יכול להיות שזה נהיה קצת מבלבל, אבל ככל שנתרגל כך, נבין את זה יותר טוב. הביטוי הזה פה, בואו נכתוב אותו מחדש, 2 כפול 3. ניתן לכתוב אותו גם כפעמיים 3. נכתוב 3 ועד 3. לאן נעלם ה-2 עוד פעם? היה לנו 2 כפול 3. כשאנחנו עושים חיבור, אתם רואים, היו לנו 2 דובדבנים, או תותים, או כל דבר אחר, היו לנו 2 דברים, והיו לנו 3 דברים. וה-2 וה-3 לא נעלמו לעולם. כאשר מחברים אותם, מקבלים 5. אבל בכפל אנחנו אומרים ש-2 כפול 3 זה אותו דבר כמו 3 ועוד 3. לאן נעלם ה-2? ה-2 במקרה הזה שלפנינו אומר לנו כמה פעמים אנחנו הולכים לחבר 3 לעצמו. המעניין הוא שלא משנה איך נפרש 2 כפול 3. אפשר לפרש את זה כ-2 ועוד 2 ועוד 2, או כחיבור של 2 לעצמו 3 פעמים. אפשר גם לפרש את זה כחיבור של 3 לעצמו פעמיים. כך או כך, מקבלים אותה תשובה. כמה זה 3 ועוד 3? זה גם שווה ל-6. זאת כנראה הפעם הראשונה במתמטיקה שבה ניתלנו במשהו כל כך מגניב. לפעמים, לא משנה באיזה דרך בוחרים, כל עוד בוחרים בדרך הנכונה, מקבלים את אותה התשובה. שני אנשים יכולים לראות, בתנאי שמה שהם רואים הוא נכון, שתי בעיות שונות, אבל להגיע לאותו הפתרון. אתם אולי שואלים, אבל למה כל הכפל הזה טוב? הנה תשובה אחת. לפעמים זה מקל על הספירה. נאמר שיש לנו... נבדוק באנלוגיה שלנו עם הפירות. אנלוגיה זה משהו שמשתמשים בו כדי... טוב,
זה לא באמת חשוב. הדוגמה שלנו עם פירות. נאמר שיש לנו לימונים. נצייר פה כמה לימונים. נצייר אותם בשלישיות. כן, יש לנו 1, 2, 3. טוב, לא נספור אותם עכשיו, כי זה ייתן לנו את התשובה. אנחנו רק מציירים לימונים. לא, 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 לימונים. אם היינו מבקשים לכם לומר לנו כמה לימונים יש פה, בטח הייתם מתחילים לספור אותם אחד אחד. בטח גם לא היה לוקח לכם המון זמן לומר שיש פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 לימונים. עכשיו נתנו לכם את התשובה, אנחנו יודעים שיש פה 12 לימונים, אבל יש דרך קלה ומהירה יותר לספור לימונים. שימו לב, כמה לימונים יש בכל שורה? למקרה שאתם שואלים את עצמכם, זו שורה? נראה לכם, נראה לנו שאתם יודעים מה זה שורה. אתם הרי כבר די חכמים, נכון? די חכמים. אם כן, כמה לימונים יש לנו בשורה? יש 3 לימונים בשורה, נכון? עכשיו נשאל שאלה אחרת. כמה שורות יש לנו? ובכן, זאת שורה אחת, וזאת שורה שנייה, וזו השורה השלישית, וזו הרביעית. אם כך, דרך כלל לספור, לומר, יש לנו 3 לימונים בשורה, ויש לנו 4 שורות, נכון? 3 לימונים בשורה, אנחנו מקווים שזה לא מבלבל, ו4 שורות. כלומר, 4 פעמים 3 לימונים, או 4 כפול 3 לימונים, זה שווה לסך הכל מספר הלימונים, 12 לימונים. בואו נראה איך זה מסתדר עם מה שעשינו עם חיבור. נחשוב על זה ככה. 4 פעמים 3. מילולית, כאשר אומרים את המילים 4 פעמים 3, לנו זה נראה ככה. לנו 4 כפול 3 נראה כך. 4 פעמים 3. 3 ועוד 3 ועוד 3 ועוד 3. והתשובה לזה היא 3 ועוד 3 זה 6, 6 ועוד 3 זה 9, 9 ועוד 3 זה 12. למדנו גם קודם בחלק הזה של הוידאו, למדנו שתרגיל הכפל הזה, ניתן לפרש אותו גם כ-3 פעמים 4. מה? ניתן להחליף את הסדר. זה מאפיין מאוד שימושי ומעניין של כפל. ניתן לכתוב את זה כ-3 פעמים 4. ניתן לכתוב את זה כ-3 פעמים 4. 4 ועוד 4 ועוד 4. מחברים 4 לעצבו 3 פעמים. 4 ועוד 4 זה 8, 8 ועוד 4 זה 12. בישראל בדרך כלל אומרים 4 כפול 3. אבל אפשר באותה מידה גם לומר, ויש לא מעט אנשים שאומרים, אולי כי זה יותר ברור להם ככה, שאומרים 4 פעמים 3 או 3 פעמים 4. במובן מסוים זה יותר ברור. אולי לא ברור מיד למה הכוונה, אבל כאשר כותבים כך, או מנסחים את תרגיל הכפל במילים האלו, כמה זה 4 פעמים 3? למעשה שואלים מה זה 4 פעמים 3. והנה זה 3 1, 2, 3 ורביעי. או מה מקבלים כאשר מחברים אותם אחד לשני? 12! אפשר גם לשאול מה זה 3 פעמים 4? נכתוב את זה שנייה. בצבע אחר. זה 4, 4, אנגלית, פעמים 3. מילולית 4 פעמים 3. אם היינו מבקשים שתכתבו 4 פעמים 3, ושתחברו אותם, זה בדיוק זה, שזה גם 4 כפול 3, או 4 פעמים 3. וזה, נשתמש בצבע אחר, זה 3 פעמים 4. אפשר לכתוב את זה גם כ-3 כפול 4. שניהם שווים ל-12. אתם ואתם אומרים, אוקיי, למדנו טריק נחמד, אבל לוקח לנו פחות זמן לספור את הלימונים אחד אחד, אשר נפתור את התרגיל הזה. אולי זה נכון עכשיו, כי רק התחלנו ללמוד כפל. אבל חוץ מזה, יש לנו פעמים. די הרבה פעמים. המילה פעמים מופיעה יותר מדי פעמים בסרטון הזה. שבהן כל שורה כזו של לימונים, במקום 3 לימונים, יכולים להיות שם מאות לימונים. אולי אפילו יש 100 שורות. ואז ייקח לכם הרבה זמן לספור את הכל. בעוד שכפל ייקח לכם פחות מדקה. אבל עדיין לא הגענו לאיך פותרים 100 כפול 100. עכשיו נלמד אתכם טריק חדש.
אתם זוכרים איך שהיינו קטנים, ומישהו רצה להראות לנו שהוא חכם מאיתנו? כשעוד רק היינו בגן. היו שונים אותנו. כמה זה שלוש פעמים אחד? אנחנו היינו עונים. זה כמו שלוש עוד אחד, ושלוש ועוד אחד זה ארבע. אז היינו אומרים, שלוש פעמים אחד זה בטח גם ארבע. אז אותו מישהו אמר לנו, מה פתאום, זה שלוש. מה? איך זה יכול להיות? איך שלוש פעמים מספר אחד יכול להישאר שלוש? בואו נראה איך זה אפשרי. שלוש כפול אחת זה כמו שלוש פעמים אחת. ומה זה אומר שלוש פעמים אחת? זה אחת ועוד אחת ועוד אחת, שזה שווה לי שלוש. אפשר לחשוב על זה כשלוש פעם אחת. מה זה אומר? זה די פשוט. זה פשוט שלוש. זה מה שזה אומר. אפשר פשוט לכתוב את זה כשלוש, אחד. זאת הסיבה שכל מספר כפול אחד, או פעם אחת של אותו מספר, הוא אותו מספר. אם כן, שלוש כפול אחת זה שלוש, אחת כפול שלוש זה שלוש. באותו אופן גם מאה כפול אחד שווה למאה. ואחד, מאה, סליחה, הזדרסתי, ואחד כפול 39 זה 39. אתם ודאי כבר מכירים מספרים כאלה גדולים. זה מעניין. ישנו דבר אחד נוסף, מאוד מעניין בנוגע לכפל. וזה מה קורה כאשר כופלים באפס. נסתכל שנייה מה קורה בחיבור. שלוש ועוד אפס, אתם כבר יודעים, זה שלוש. משום שלא הוספנו כלום לשלוש. אם יש לכם שלושה תפוחים, ניתן לכם עוד אפס תפוחים, נשארתם עם שלושה תפוחים. אבל כמה זה שלוש? השתמשנו במספר שלוש כבר קצת יותר מדי. נחליף למספר אחר. כמה זה ארבע כפול אפס? זה פשוט אומר ארבע פעמים אפס, נכון? וכמה זה אפס ועוד אפס ועוד אפס ועוד אפס? זה בדיוק אפס! נכון? כלום ועוד כלום ועוד כלום ועוד כלום! זה פשוט כלום! דרך אחרת לחשוב על זה, אפשר גם לומר ארבע אפס פעמים. איך כותבים ארבע אפס פעמים? לא כותבים כלום, נכון? משום שאם נכתוב משהו, אם נכתוב ולו 4 1, אז 4 יופיע יותר מ-0 פעמים. אז זה 4. נכתוב את זה, זה 4 אפסים. באותה מידה אפשר לכתוב 0 פעמים 4. מה זה אומר? ובכן, פשוט משאירים את זה ריק וזהו. אין פה 4. נשאיר את זה ריק וזה עוד מאפיין מגניב של כפל. כל דבר כפול 0 זה 0. נבחר מספר גדול ככל שיהיה, 5,493,692 כפול 0, כמה זה שווה? זה שווה ל-0. דרך אגב, כמה זה כפול 1? זה בדיוק אותו מספר. כמה זה 0 כפול 17? כמו קודם, זה יוצא 0. נראה לנו שכבר דיברנו מספיק לפעם אחת, ונמשיך בפעם הבאה.